אז תראו, תקנות סדר הדין האזרחי החדשות שאנחנו קוראים להם הרפורמה נכנסו לתוקפם בחודש ינואר 2021, הן היו אמורות להיכנס לתוקפם בספטמבר 18, אחרי זה נדחה לפברואר 19, אחרי זה נדחה לספטמבר 2019, ואחרי כמה דחיות ובאיחור ניכר הרפורמה החלה לנוע. זה לא סוד שהרפורמה נתקלה בהתנגדות נמרצת במיוחד, במיוחד מצד ציבור עורכי הדין, אבל גם מצד שופטים, גם מצד אנשי אקדמיה. מבחינתי ההתנגדות הזאת היא טבעית, היא מובנת. זה לא פשוט לוותר על כלי שאתה רגיל אליו, שאתה רגיל להשתמש בו ולעבור למשהו חדש לגמרי. הרי סדר הדין האזרחי זה בעצם מערכת ההפעלה של המשפט האזרחי, וכאן הלכו למערכת הפעלה חדשה לגמרי. ואני גם אמרתי שההתחלה לא תהיה קלה מן הסתם, אבל בסופו של דבר הפסדנו במרכאות בטווח המאוד מאוד קצר יצא בשכרנו. הלחצים לביטול הרפורמה או לדחיית הרפורמה היו קשים ביותר. אני חייב להגיד לכם, כמי שהתחיל ללוות את התהליך מהרגע שהתקנות כבר נכתבו, אני התרשמתי לא אחת שהחששות מופרזים, מאוד מופרזים. אני התרשמתי גם שזה נובע לא פעם מבורות, מחוסר ידע. קיבלנו עשרות פניות מגורמים שונים. אני זוכר שקיבלתי מכתב ממנכ״ל של קופת חולים שהסביר ופנה לשר המשפטים ואמר, אי אפשר להתחיל ברפורמה כשיש קורונה. מה הקשר? גם אני התקשיתי ממש, אנשי לשכתי יודעים שאני ממש התאפקתי לא להשיב למכתב ולהגיד, אתה צודק לחלוטין, ובאמת כל עוד האיום האיראני גם לא יוסר, אי אפשר להתחיל ברפורמה. אבל היו הרבה לחצים מסוג הזה. בדקות הקרובות אני אעמוד אולי על עיקרי הרפורמה בבחינת מה נשתנה, אבל אני אפתח אולי בשאלה למה נשתנה, וקצת השופט גרוניס עמד על כך. באמת השאלה, למה לא המשכנו לעבוד כמו שהמשכנו עד עכשיו? דהיינו תיקון קטן, זהר פה, זהר שם, כפי שעשינו במהלך השנים בוועדת סדר הדין האזרחי. למה המחוקק לא הסתפק בזה? אני אספר לכם, דרך אגב, שלפני 15-20 שנה, אני ופרופסור דודי שוורץ היינו חברים כבר אז בוועדת סדר הדין האזרחי, בראשות השופט גורן, ואני זוכר שפרופסור דודי שוורץ כבר אמר אז, לפני איזה 15 שנים, מישהו צריך לשבת ולכתוב את כל התקנות האלה מההתחלה, ובאמת זה מה שהיה. תראו, תקנות סדר הדין האזרחי הישנות משנת 84 הן למעשה תיקון של התקנות משנת 63, שהן בעצם התקנות משנת 1938. אז תחשבו כמה שנים אנחנו נמצאים עם אותן תקנות. באנגליה, הזכיר השופט גרוניס, הנשיא גרוניס, גם הגיעו למסקנה שצריך להחליף. אז מאיפה נבע הצורך אצלנו ברפורמה? אני התחלתי את ההתמחות שלי בעריכת דין בשנת 85, זמן קצר בעצם אחרי שהתקנות תשמד נכנסו לתוקף, ומאז ועד היום מערכת המשפט שינתה לחלוטין את פניה ונוצר מונח חדש שקוראים לו עומס. עכשיו, פנים רבות לעומס, והשאלה היא למה? כלומר, אפשר לכתוב על זה מאמרים שלמים, אולי אני אנסה ממש להעיר אולי כמה נקודות. אז קודם כל האוכלוסייה, אותה האוכלוסייה גדלה יותר מפי שניים משנת 1984, אבל מספר התיק גדל בהרבה יותר מאשר פי שניים. מספר עורכי הדין גדל פי שבע. ואחד המחקרים שראיתי עולה שישראל במקום הראשון באירופה ממספר עורכי הדין ל-100,000 תושבים, ויש סטטיסטיקות בעניין. על כל פנים, מספר השופטים בארץ ביחס לגודל האוכלוסייה נמוך ביותר מחצי ממספר הממוצע של שופטים באירופה. עכשיו, לא רק הרבה עורכי דין, יש לנו המון גופים שעוסקים בייצוג, הרבה קליניקות משפטיות, וזה בסדר גמור, אבל כל זה מרבה הליכים. אני לא צריך להגיד לכם כמובן, ואתם יודעים את זה כמוני, שלישראלים יש יצר התדיינות מפותח, אסור לישראלי המצוי לצאת במרכאות פרייר, מה עוד שבכל משפחה יש איזה דוד או בן דוד או מישהו שהוא עורך דין, ואנחנו עדים כאן להרבה תופעות גם כמו הליך גורר הליך, כלומר מישהו מגיש תביעה ואחרי זה הוא תובע את עורך הדין שלו שהגיש את התביעה, ואחרי זה הוא תובע את המומחה שהגיש חוות דעת בתוך הליך גורר הליך, ואנחנו משופעי הליכים. לכך יש להוסיף כמובן את החקיקה הענפה מאוד, את הרגולציה הענפה מאוד בעשרות השנים האחרונות, לדוגמה במשפט האזרחי,
תובנות ייצוגיות, תביעות נגזרות, מי בכלל יכול להשוות את המספרים של התובנות הייצוגיות והנגזרות למה שהיה פעם? במשפט הפלילי, תחשבו מבחינתנו כמערכת משפט, היום כל עבירת מין כבדה נדונה בשלושה שופטים, בהרכב של שלושה שופטים, זה מוסיף המון המון עומס על מערכת המשפט, תוסיפו הליכים שלא היו קיימים במשפט הפלילי, הערכת מסוכנות, חוק הגנה על הציבור מפני ביצוע עבירות מין, חוק איסור הלבנת הון, הליכי חילוט מכוחו, חוק מאבק בארגוני פשיעה, אלה חוקים שלא היו קיימים פעם. כל זה, כל החקיקה, כל הרגולציה מוסיפה המון המון עומס. נוספו בתי משפט ייחודיים שהגדולו במאות האחוזים, במאות אחוזים, את כמות ההליכים בתחום, בית המשפט לענייני משפחה, בית המשפט לעניינים מנהליים, הרי כבר לא הולכים, חייבים ללכת לבגץ, אז יש לנו מאות עתירות וערעורים על העתירות לבית המשפט לעניינים מנהליים. תחשבו על מה שקרה לדיני המכרזים ב-20 שנים האחרונות. אין בכלל מה להשוות. והמשפט עצמו נהיה סבוך ומורכב הרבה יותר, בשלל סיבות. למשל, מקורות משפטיים. אני זוכר, בתקופתי, היו 4 כתבי עת של 3 האוניברסיטאות המובילות, פלוס הפרקליט. היום יש המון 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 כתבי עת. יש מאגרי משפט, המשפט עצמו כמובן התפתח, הטענות האלה שנזכרו, הגנה מן הצדק, יששכרוב, כל אלה תופסים נפח בהליך הפלילי, בהליך האזרחי, דיני התאגידים, הממשל התאגידי, זה נושא שהתפתח מאוד בשנים האחרונות, והזכרנו כבר את התביעות הנגזרות. התמקצעות, יש היום משרדים שמתמקצעים בנגזרת מסוימת ותת נגזרת, יש משרדים שעוסקים רק בארנונה, יש משרדים שעוסקים רק בהיטלי השבחה, יש משרדים שעוסקים רק בהיטלי ביוב, וכמובן בנזיקין עם התרחבות אחריות המדינה ורשלנות רפואית, לא מה שהיה פעם. ועוד משהו, כשהותקנו התקנות בשנת תשמ"ד, רבותיי, תנסו להיזכר, הקשישים מבינינו, המעבדי התמלילים היו רק בהתחלה, אתם זוכרים, קיוטקסט, איינשטיין, לניר, כל הדברים האלה. היום כל תיק אתה יכול לגבב ולהגיש עשרות ומאות עמודים, עם גזור הדבק וכדומה, הדברים השתנו לחלוטין, וכאשר במקביל אין גידול מקביל במשאבי בית המשפט, אז העומס הגדל והלך על בתי המשפט חייב, מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו, להחליף דיסקט ולשנות את תרבות הדיון של כולנו. אגב, הרפורמה בסדר הדין האזרחי, לא כולם יודעים שהיא התחילה בעצם במהלך יזום של הנהלת בתי משפט ושל משרד האוצר דווקא. תוכנית אסטרטגית של אגף התקציבים, אני לא אקריא לכם, אבל דובר שם על ניהול פרואקטיבי, ואני לא אקריא על מנת לחסוך בזמן, אבל כבר שם הונחו היסודות לחזון הזה של רפורמה בסדר הדין האזרחי. מי שעמד על עריסת התקנות היה משה גל, השופט משה גל, שהיה לו צוות יועצים סביבו, והוא הוציא תחת ידו את טיוטת התקנות. השופט גל היה שופט בבית משפט השלום, שופט בבית משפט המחוזי, כלומר הוא שופט שבא מהשטח, אבל אני חושב שבניגוד לכולנו, היה לו יתרון נוסף שאין לנו, הוא היה מנהל בתי המשפט, כלומר, וזו ללא ספק זווית ראייה מאוד מיוחדת, זווית ראייה שאין לשופט, אני חושב, מן המניין, כי זאת זווית ראייה שרואה את כל המערכת, רואה את הכמויות, רואה את הזמנים, את לוחות הזמנים, ומהבחינה הזאת אני חושב שהוא בהחלט היה האיש הנכון לכתוב את התקנות. אחרי שהתקנות האלה פורסמו, ועמדו להיכנס לתוקפם, בעקבות התנגדויות מצד לשכת עורכי הדין נערכו 2 סבבים של תיקונים בתקנות הרפורמה, אחרי ששרת המשפטים דאז איילת שקד מינתה אותי לעמוד בראש ועדה בהשתתפות נציגי הלשכה, נקראת ועדת עמית הראשונה, תכירו, אחרי זה שר המשפטים אמיר אוחנה מינה אותי לעמוד בראש ועדה נוספת, תכירו, ועדת עמית השנייה, גם בהשתתפות נציגי לשכת עורכי הדין, אחרי זה נכנס שר חדש והשר ניסנקורן, ואז הוחלפו נציגי לשכת עורכי הדין, ואז התנענו, בשורה התחתונה הוכנסו לא מעט שינויים בתקנות, כאשר השינויים האלה בהחלט שיקפו איזה מגמה ללכת לקראת ציבור עורכי הדין, גם קצת להרגיע את השטח, וכל פעם אני זוכר שהופעתי בפני עורכי הדין, אמרתי זה בסדר, אם יש היסטריה למה לא נלך על פאניקה, אבל בואו נרגע
התחלנו, הייתי אומר, באיזו סדרת תיקונים שנועדה קצת להרגיע את המערכת ולהרגיע את עורכי הדין, שהתקנות האלה הם לא נגד עורכי הדין. כל פעם אני הסברתי שאנחנו השופטים ועורכי הדין, אנחנו בסירה אחת בעניין הזה. כל ליטיגטור יודע שהשיטה האדברסרית התאורה מזמן אינה כזאת, גם לא על פי התקנות הישנות. התקנות החדשות מהבחינה הזאת לא ממש משנות את המצב הקיים ולא מעבירות את השיטה שלנו לשיטה אינקוויזטורית, אבל בהחלט התקנות החדשות נותנות לשופט כלים טובים יותר לנהל, לנווט את התיק. ואחד החידושים בתקנות האלה שהן מוציאות מתוך הצללים את הצד הסמוי מן העין, דובר על זה, וזה הציבור. דיינו, התקנות מזכירות לנו שבכל תיק אנחנו צריכים לזכור שמישהו שם נמצא בפינת העולם ומסתכל עלינו, ומישהו הזה זה הציבור שממתין לתור שלו. ואת זה אמר השופט גרוניס עוד לפני התקנות, אני אצטט מ 7070/14, תראו, כבר אז הוא אמר, בהחלטה, בבקשה להפסקת תובנה, לא נפקד מקומו של האינטרס הציבורי וכולי. אינטרס מערכתי זה מגלם ושומר על זכותם החוקתית לגישה לערכאות של בעלי הדין כולה וכולי וכולי. כך שהעובדה שיש לנו צד סמוי מן העין תמיד הייתה, אבל עכשיו זה עלה על השולחן, אנחנו צריכים לזכור את הציבור כולו. אם יש את נפשך לדעת מה המסר של התקנות, אז בהחלט נלך ל-overreading objective של התקנות, ואלה תקנות 1-5, מטרות התקנות, סעיף 1, פרופסור שוורץ הזכיר את זה, נגיד את זה מהר, לקבוע סדר דין לניהול ההליכים אזרחיים, הליך שיפוטי ראוי והוגן כדי להגיע לחקר האמת, אני אזכיר את זה בהמשך, להשיג תוצאה נכונה, פתרון צודק של הסכסוך. לכאורה אין כאן שום מטרה כללית, אבל אני בהחלט אדגיש בהמשך את המילים להגיע לחקר האמת. המילים האלה דרך אגב לא היו קיימות במקור, הם נוספו בעקבות מה שאני קורא ועדת עמית השנייה. אני בהחלט רציתי להכניס אותם, יש בזה מסר בעובדה שהם נכנסו לתקנות. תקנה 2, הליך שיפוטי ראוי והוגן בתוך זמן סביר, באופן שוויוני, מידתי ויעיל. אז מידתיות זה כבר לא עניין רק למשפט החוקתי והמינהלי. אני שמעתי את מה שאמר פרופסור דודי שוורץ לגבי הסלוגן. אני מסכים שזה לא טוב שאנחנו נאמץ סלוגן דין פרוטה כדין מאה, אבל בכל זאת, בסופו של דבר, אין מה לעשות, דין פרוטה הוא לא כדין מאה. אנחנו רואים את זה בתביעות קטנות, אנחנו רואים את זה בסדר דין מהיר, ואכן הכנסתי היום להרצאה את 1642/21, דוד כהן, על בקבוקי הבושם האלה. גם אני הייתי שותף לפסק הדין, כתב את זה השופט סולברג, ואם הייתם עוברים במסדרון אצלנו הייתם שומעים את הצרחות שלי, 6 בקבוקי בושם 50 מיליליטר, למה אנחנו מבזבזים את הזמן על העניין הזה? אבל הנה אני אקריא לכם מה שהשופט סולברג כתב, המשאב השיפוטי יקר, עקרון המידתיות, והוא מפנה לסעיף 4, והוא אומר, ובסוף הוא אומר, לא צריך היה להגיע עד הלום בעת ים של פקים קטנים, לא היה יסוד לבקשה עוד מלכתחילה. אז תקנה 2 אומרת לנו את מה שאנחנו מכירים, גם עיקרי הצדק הטבעי אנחנו מכירים, אבל יש כאן את העניין של הזמן, תוך זמן סביר, הליך יעיל והוגן, זמן סביר, מידתי ויעיל. סעיף 3, מאוד מאוד חשוב. סעיף 3א אומר, בית המשפט אחראי על ניהול ההליך השיפוטי, לשם כך וכולי עליו ליזום. וסעיף 3ב, נזכר כאן מקודם, חובת בעלי הדין ובאי כוחם לסייע לבית המשפט בקיום המוטל עליו, בהתאם לתקנות אלה, לנהוג בתום לב, בהגינות דיונית. אז קודם כל ברשע של הסעיף אנחנו רואים את מה שאנחנו כל הזמן מדגישים, דהיינו, השופט כמנהל, השופט כיוזם, זה לא השופט שמנוהל על ידי הצדדים, אלא השופט נוטל את רסן השיפוט, והוא זה שמנהל את התיק. אל תמתין שהצדדים יפעלו, אתה בעצמך יכול ליזום. ובאמת, בכמות כזו של תיקים במערכת, אין ברירה, למרות שגם אני אישית לא מאוד אוהב את זה, אבל אין ברירה, אתה חייב להכניס בכמות כזאת מדדים, מדדים של זמן, מדדים של כמות, אין ברירה. וחשוב להדגיש, וזה גם זה מאוד מאוד חשוב, שגם על פי תקנות הרפורמה אפשר לנהל דיון גם ביעילות, אבל גם באופן ראוי וצודק. אני חושב שיעילות וצדק לא
סותרים אחד את השני, זה בהחלט יכול ללכת ביחד. ואפשר להיות יעיל, אפשר להיות צודק, אפשר לחשוף את האמת העובדתית, חקר האמת, ואם בית המשפט, על פי התקנות החדשות, מחק תביעה, מה שהיה פעם תקנה 122, להבדיל ממחיקת כתב הגנה, אולי זאת לא כזאת טרגדיה גדולה. מחק את התביעה, לך תחזור לסוף התור ותתחיל מההתחלה. אז אולי זה פחות דרמטי. אני תמיד נוהג להפנות למערכת נט המשפט, שגם הייתה התנגדות מאוד חזקה כלפיה, גם אני התנגדתי לה כשהייתי שופט, והיום אני חושב שטעיתי, אני חושב שקשה מאוד מבחינה ניהולית וכל מבחינה אחרת, בכל בחינה אחרת, להסתדר בלידיה, וגם עורכי הדין שגם הם התנגדו לה, אני חושב שהיום כולנו מבינים שאי אפשר בלידיה, ומהבחינה הזאת הרפורמה בסדר דין אזרחי, החצי השני הייתי אומר של נט המשפט, היא משלימה את נט המשפט. תראו, עברה חצי שנה, חלפה כחצי שנה מאז שהתחילה הרפורמה, אני חייב לומר שאני הייתי הרבה יותר פסימי, אני חשבתי שהיא, יהיו המון המון תלונות וטענות ובעיות בהתחלה, אמרתי שיהיו שלוש שנים קשות. בינתיים, זה מפתיע, אנחנו לא רואים את זה, אבל אני לא מוכן להיות מאוד מאוד אופטימי, יכול להיות שזה בגלל שאין עדיין מזכירים משפטיים, אז אולי הצרות במרכאות והבעיות עדיין לא מאוד התעוררו, על כל פנים חצי שנה זה באמת מוקדם מדי, אין לנו פרספקטיבה, אנחנו עוקבים אחרי זה בוועדת סדר הדין האזרחי, הוועדה המתמדת, אנחנו קולטים טענות, בעיות, הצעות, השגות מכל הציבורים, מהשופטים שיושבים על מדין, מהמדיינים, מלשכת עורכי הדין, אנחנו מנסים לאסוף את כל הדברים ולשים אותם לשולחננו ולעבור עליהם. אני אעבור גם, אני אחזור שוב לתקנה 3ב, שאומרת שגם לבעלי הדין, דהיינו, גם לעורכי הדין יש אחריות, גם כי תפקידם הוא לסייע לבית המשפט, זה כבר לא החובה האתית של עורכי דין לא להטעות את בית המשפט, זה הרבה יותר מחובה אתית, זה ממש לסייע לבית המשפט. כמו שאני תמיד נוהג להגיד, כתוב במסכת ברכות דף קוף עמוד א', שלושה הם השותפים בעשיית המשפט, הדיין, בעלי הדין ועורכי הדיינים. רבותיי, אין דבר כזה, אני המצאתי, אל תחפשו במסכת ברכות, אין דבר כזה, אבל זה כזה, נשמע נחמד כזה, נכון? אז המצאתי את זה, אבל זה לא במסכת ברכות, אין שום דבר כזה, מה שאני רוצה להגיד, שהיום באמת, לעורך הדין יש תפקיד גם בלעשות משפט. אנחנו מצפים שעורך הדין ינהג בהגינות, יחשוף דברים, יסייע לצד השני בליבון הפלוקטאות וכו' וכו'. זה חלק משינוי התרבות הדיונית. לא יהיה קל, אבל אני מתאר לעצמי שבסוף נתרגל. סעיף 4. בסעיף 4 יש משהו שמודגש לא פעם בתקנות, לא יעשה בעל דין או בכוחו שימוש לרעה בהליכי משפט. פעולה בהליך שמטרתה או תוצאתה לשבשו, להשותו, לרבות פעולה בלתי מידתית, הנה עוד פעם עקרון המידתיות נכנס כאן לתמונה, בלתי מידתית לאופי הדיון, לעלותו, למורכבותו. עקרון המידתיות מופיע, והנושא של שימוש לרעה, יש לנו בתקנות, למשל תקנה 42, סבר בית המשפט שבעל דין עשה שימוש לרעה בהליכי משפט, רשאי הוא מטעם זה בלבד למחוק את כתב טענותיו, כולו מקצתו, עניין ההוצאות, מה שדיבר עליו דוקטור אסי, תקנה 151 ג', סבר בית המשפט שבעל דין עשה שימוש לרעה בהליכי משפט וכולי, רשאי לחייבו בהוצאות לטובת הנפגע או לטובת אוצר המדינה, ובנסיבות מיוחדות אף את בכוחו, דהיינו הוצאות אישיות. ויש לנו תקנה 5 גם, שבית המשפט, ושוב, האיזון שאמרנו בין אינטרס הציבור לבין האינטרס של בעלי הדין, ואפילו מגדירים לנו בסעיף 5 מה זה אינטרס הציבור, תסתכלו, נגישות הציבור למערכת בתי משפט, לרבות קיומו של דיון משפטי צודק, מהיר, יעיל, וגם כאן אנחנו מוצאים בסוף, ומניעת שימוש לרעה בהליך השיפוטי. למתקין התקנות היה פטיש לשימוש לרעה בהליכי משפט, אבל העובדה שהוא מדגיש את זה, מה זה מראה לנו? שהיו, יש ויהיו דברים כאלה. אנחנו בהחלט מוצאים שימוש בהליכי משפט, ואתם יכולים למצוא את זה בעוד תקנה, תתפלאו. תקנה נוספת שלא מזכירה את המילה שימוש לרעה בהליך משפט, אבל היא נועדה לשם כך, זה תקנה 10-11 לתקנות, שהיא קובעת שבין הפרטים שיש לכלול בתוך כתב התביעה,
גם דבר קיומו של הליך נוסף בבית משפט ובבית דין בקשר למסכת עובדתית דומה שהתובע הוא צד לו או היה צד לו. כלומר, גם אם לא מדובר במעשה בדין או פלוקתה פסוקה, אני השופט רוצה לדעת, כשאתה מגיש תביעה, אם העניין הזה כבר נדון. כי לפעמים אתם נדהמים, אנחנו כשופטים לפעמים נדהמים להבין שמגיעה אלינו תביעה שהיא בעצם איזה פלח קטן של איזו התדיינות ענפה שהייתה כבר 20 פעם בבתי המשפט. אז אנחנו רוצים לדעת את זה כבר מההתחלה. זה חלק מה, הייתי אומר, האמצעים לחשוף את מה שנקרא השימוש לרעה בהליכי משפט. עכשיו, מה שבולט בתקנות, כמובן, עמד על כך דוקטור ניר, זה המספר שלהם, 180 תקנות לעומת יותר מ-500 תקנות, אמרת 640 ומשהו תקנות. הגישה בתקנות, זה נובע מזה שהגישה בתקנות היא של עקרונות, של סטנדרטים, והתקנות לא מתייחסות להליכים חריגים או נדירים, הן בנויות על הממוצע, על הרגיל. זה כמובן מביא אותנו להתלבטויות שונות, לנוכח שאלות, הצעות, טענות שמופנות אלינו בשבטנו כוועדה לסדר דין אזרחי. אני אתן דוגמה קטנה, למשל, תקנה 74א הישנה. מה היא אמרה? הועלתה בכתב טענות טענה של הפרת חובה חקוקה, יצוין החיקוק שהפרתו מהווה עילה לתובענה. אין את זה. אז אני לא צריך היום, אני יכול לכתוב, ובכך הנתבע הפר הפרת חובה חקוקה. אני יכול לכתוב את זה? אני יכול לכתוב, הרי ברור שאין בזה שום דבר אם אני כותב, הפר חובה חקוקה הקבועה בתקנות התכנון והבנייה. הפר חובה חקוקה הכתובה בתקנות הבטיחות בעבודה. זה לא נותן כלום, ברור, אבל אין את התקנה הזאת. לדעתי, התשובה לשאלה הזאת היא ברורה מאליה. אנחנו הרי יצאנו מהגישה של כללים, ואנחנו בסטנדרטים, ולכן בואו נחזור לסעיף 3ב, שאומר חובת בעלי דין ובאי כוחם לסייע לבית המשפט בקיום המוטל עליו לפי תקנות אלה, וכן לנהוג בתום לב בהגינות דיונית, תוך שהם מסייעים במימוש התכלית הדיונית, ובכלל זה העמדת הפלוקטות האמיתיות שבמחלוקת בין בעלי הדין, מיקודן, ברורן והכרעה בהם. התשובה לשאלה הזאת, האם תקנה 74א שנעלמה נכללת? כן, כאן. אתה צריך למקד את הפלוקטות, ולכן אתה צריך לכתוב איזה חובה חקוקה אני הפרתי. ובעקבות מה שאמר דוקטור ניר, זה הזמן באמת להציב איזה הערת הזרה. לא להשוות את התקנות הישנות לחדשות. לא לנסות להקיש בהכרח מניסוח כזה או אחר לתקנות החדשות. אז תראו, אחת הביקורות או ההתנגדויות של לשכת עורכי הדין לתקנות הייתה, הם אמרו כזה דבר, תראו, בתקנות תשמד, אם היה נכנס איזה תיקון קטן, זה כבר היה יוצר מסכת שלמה של אי בהירות. אני לא יודע, הקשישים מבינינו אולי זוכרים שפעם הייתה תקנה 130ב לגבי מומחים, היא בוטלה, ואז היו עשרות פסקי דין בעניין מה הנפקות של ביטול תקנה 130ב. אני זוכר כשאני הייתי באקו, שופט שלום, כבר אז כתבתי על זה איזו דיסרטציה, אז באה לשכת עורכי הדין ואומרת, אם על תיקון קטן היה כל כך הרבה אי-בהירויות, אז עכשיו אתם מפילים עלינו 180 תקנות חדשות, אז זה לא כך. ולכן אני רושם מהערת הזרה שאין טעם להקיש מהתקנות הישנות, אבל מאחר ששמעתי את ההרצאה של דוקטור ניר, אז אולי אני אגיב בקצרה. קודם כל, הפריע לי משהו, אני כבר בודק את עצמי, סוויסה זה לדעתי. סוויסה, כתבת נוני 4, זה נוני 1 לדעתי. אני כבר בודק את עצמי. אני כבר בודק את עצמי. רגע, יש את זה בספר שלי. זה מפריע לי דברים כאלה, אבל אם אני טועה, אז אני כבר... מה? מה? כן, כן, כן. אז תכף אנחנו נבדוק את העניין הזה. הלכת סוויסה. על כל פנים, תוך כדי שאני מחפש, דיברת על התקנה שנעלמה, נוני אחד, אני צדקתי, לא נוני ארבע. על כל פנים, למשל, שאלת למה נעלמה תקנה 58ב. חס וחלילה, אני מקווה שיראו אותנו בשידור.
חס וחלילה, הביטול של תקנה 58ב לא נועד לבטל את הלכת סוויסה, חס וחלילה, אני ביקשתי לבטל אותו. למה? את התקנה הזאת, למה? כי היה כתוב שם, שוכנע, אם בית המשפט שוכנע שעיון במועדו עלול להביא את התובע, ואנחנו חששנו שזה יתפרש, כי יש פסק דין של השופט ריבלין שצמצם את הלכת סוויסה, הייתי אומר, כמעט רק לתובע. אבל למרות זאת הוא אמר, יש מקרים שגם הלכת סוויסה יכולה לשמש גם נתבע. אז אנחנו פחדנו שאם התקנה הזאת תישאר as is, כולם יבינו שבלתי אפשרי שנתבע יוכל לזכות בפריבילגיה של הלכת סוויסה, והפריבילגיה היא דחיית מועד העיון. זה לא קשור לחיסיון. שמתי את זה בספר כדי להבהיר שזה לא קשור לחיסיון, זה דחיית מועד העיון והעיון במסמך. אז זאת הסיבה. אז הנה, זה דוגמה לכך שביטול, שתקנה 58ב שיצאה, ואני אשם, נועדה דווקא למנוע איזה אי הבנות. על כל פנים, באמת לא צריך להסיק הסדרים שליליים מהעובדה שדברים נעלמו. למשל, ניקח עוד דוגמה, תקנה 124, הישנה אמרה שבית המשפט רשאי להורות לבעל דין, להרשות לבעל דין שכנגד או למומחה מטעמו, לבדוק כל נכס או חפץ שנתעוררה לגביהם שאלה בתובנה. אין את התקנה הזאת. נו, אז מה? זה אומר שבית המשפט מכוח הסמכויות הכלליות שלו לא יכול להורות? זה ברור, בכל תביעת ליקויי בנייה, המומחה של הצד השני הולך ובודק את הדירה. אז הדברים האלה הם כל כך טריוויאליים בינינו, ואנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שלבית משפט יש סמכות רחבה. ולכן חלק מהדברים פשוט נעלמו. אז צריך מאוד להיזהר מההבדלי ניסוח והעובדה שתקנות מסוימות לא קיימות. אגב, אני מקבל לחלוטין תארה, אני גם חושב שטעיתי או לא טעיתי לגבי הפסקת תובנה, שלא הלכתי פשוט לסעיף 41 ג', היום אנחנו דנים על הפסקת תובנה גם בוועדה לסדר דין אזרחי, גם עלה לנו שם הנושא עלה. מה עוד יש לנו בתקנות? בהיבט ה... אגב, כשימאס לכם תרימו את היד, אני מיד יורד מהדוכן, זה בסדר. בהיבט הניהולי יש לנו האחדה של מועדים ודיונים וכתבי טענות, ברור שאפשר בנקל להצביע על סיטואציות במקרים שזה לא בדיוק נכנס לתקנות, והתשובה היא שהתקנות בנויות למסה של התיקים, אז ברור שיש בשוליים, תמיד יש תובנה המונית או תובנה מורכבת ותובנה מסובכת, שאתה צריך יותר עמודים, אז כל אלה, בית המשפט יצטרך לתפור את החליפה באופן נפרד לאותו תיק מיוחד שבפניו, אבל בסך הכל התקנות האלה בנויות למסה, לממוצע. הזכירו את זה לפני זה, אבל על מנת להבין באמת למה יש משקל גדול לצד המערכתי הניהולי של הדברים, צריך להבין נתונים, ונתון מאוד מאוד חשוב, ואני לא ארד עכשיו כאן לרזולוציה, קודם כל אתה נוהג תמיד, השופט גרוניס תמיד נוהג להזכיר בארצות הברית, הפעם לא הזכרת את זה, שבארצות הברית, במערכת הפדרלית, מספר התיקים שבאמת נשמעים עד הסוף הוא 1.8%. מכלל התיקים, קוראים לזה The Vanishing Trial, המשפט הנמוג, המשפט הנעלם, עד כדי כך. בישראל הנתונים הם, בבית משפט השלום, בעצם 8% מהתיקים ניתנים בדרך הרגילה. וכמובן יש שאלה חשובה באיזה שלב התיק מסתיים. על כל פנים, המשמעות היא, אני נותן לכם את השורה התחתונה, המשמעות היא לרכז מאמץ בשלבים הראשונים, עוד לפני שלב שמיעת הראיות, ובאמת תראו איך שהתקנות שמות במרכז את המוסד הזה של קדם המשפט, איך שהן שמות את ממש את קדם המשפט כאיזה גולת כותרת, ויש לנו קדם משפט, ומדברים על קדם משפט מסכם, הכל מתכוונן לקראת זה. אחרי שכל זה היה מבוא, כמובן, כל מה שאמרתי, עכשיו אנחנו נאמר בקצרה מה נשתנה. לפני שאני אגיד מה נשתנה, אני אגיד מה לא נשתנה, וזה יכול להיות תשובה גם לדוקטור ניר, למה שהוא העיר. תראו, בגדול, חלק ניכר של קורפוס הפסיקה, מה שאני אומר, קורפוס הפסיקה נותר על כנו, צריך לזכור את זה. אנחנו לא זורקים לפח את כל מה שהיה, וזו תשובה להתנגדויות הנחרצות ששמענו מלשכת עורכי הדין. אז הלכת בובלין נותרה בעינה, והלכת סוויסה נותרה בעינה, והלכת שרבני נותרה בעינה, למי שיודע מה זה הלכת שרבני, וכל ההלכות הרבות מספור שגם יש בספר שלי על גילוי ועיון במסמכים, נותרו על כנם וכו' וכו'. בהחלט יכול להיות שנקודת האיזון השתנתה, אז אם פעם אמרנו מחיקה,
תקנה 122, הלכת ג'מבו, זה רק כאשר העולם מתמוטט, אז היום הגישה היא פחות ליברלית, באמת, ונקודת האיזון משתנה. אבל בגדול, קורפוס הפסיקה נותר בעינו. אז מבלי להידרש לדקויות, ויש המון פרטים ודקויות, אני אצביע על ארבעה נושאים עיקריים שבעיניי הם ארבעת העמודים של הרפורמה. האחד, והזכיר את זה דוקטור ניר, זה באמת ביטול הליכים שונים, חלקם אפילו משונים. כולנו מתגעגעים, תמיד אני אומר את זה בהרצאות ללשכת עורכי הדין, איך אפשר היה פעם ללכת לישון בלי לקרוא קצת על טען ביניים? אין טען ביניים יותר, אין בבחינות של לשכת עורכי הדין על טען ביניים. אבל גם הליכים מוכרים, חביבים וידועים, כמו המרצת פתיחה וסדר דין מהיר, גם הם בוטלו. סליחה, סדר דין מקוצר, סדר דין מהיר נשאר בהחלט, וגם נשאר תביעת פינוי מושכר. אז סדר דין מקוצר, תראו, כשאתה מוריד מעל השולחן סדר דין מקוצר, ובסך הכל רבותיי, ב-90 ומשהו אחוז מהמקרים, ניתנה רשות להתגונן, אבל כשאתה מוריד מעל השולחן סדר דין מקוצר, אתה מוריד גם המון הליכים מסביב. תחשבו מה היה, האם יש ראיה בכתב, מחיקת כותרת, האם מתן רשות להתגונן בדוחק, והאם להתנות את הרשות להתגונן בתנאים, וכל מה שקשור בזה. וכשאתה מוריד המרצת פתיחה מהשולחן, ואני יודע שזה כאב מאוד לחלק מעורכי הדין, אז אתה מסיר גם כמות גדולה מאוד של הליכים של מסביב. כל הבקשות האלה להעביר את זה לפסים רגילים, של תביעה רגילה, למשל. כמה עדים אני יכול להביא בהמרצת פתיחה? מה עם הליכי גילוי מסמכים בהמרצת פתיחה? יש בכלל הליכי גילוי מסמכים? האם צריך לבקש פיצול סעדים או לא? כי הרי אנחנו יודעים שבתביעה לפסק דין הצהרתי אתה לא צריך לבקש פיצול סעדים, ואז אתה מגיע לתביעה הבאה, ואז אתה אומר, כן יש מעשה בדין, אין מעשה בדין, המון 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 סיבוכים, אנחנו מורידים על השולחן בעצם העובדה שאנחנו ביטלנו את ההליכים האלה, ואני אישית לא חושב שצריך להתאבל על כך, למרות שרבים וטובים בקרב עורכי הדין בהחלט מתאבלים על העניין. אז בוטלו הליכים שונים, בוטלו גם מוסדות שונים, כמו למשל פרטים נוספים ודרישה להודות בעובדות. האמת היא, אלה מוסדות לא רעים, דרישה לפרטים נוספים ודרישה להודות בעובדות, אבל בתכלס, מבחינה אמפירית, כמעט לא נעשה בהם שימוש, רק עורכי הדין המתוחכמים, אלו שיש להם אהבה פתולוגית לסדר דין אזרחי, פה ושם היו עושים בהם שימוש, אני כשופט כמעט לא נתקלתי בעורכי הדין שעשו שימוש בדרישה להודות בעובדות, לא נתקלתי בזה. אגב, אני חושב שגם היום אפשר לדרוש להודות בעובדות, אפשר אולי. זה לא נכנס בתקנות, אבל עורך דין יכול לדרוש מעורך דין השני, מהצד השני, ואחרי זה בסוף הדרך להגיד לשופט למה הייתי צריך להוכיח את זה, כאשר זה בעצם לא שנוי במחלוקת. אז זה עניין אחד, ביטול הליכים וביטול מוסדות שונים שהיו ידועים עד עכשיו בתקנות סדר הדין האזרחי. הנושא השני הוא מוסד הדיון המקדמי, דובר עליו, אני באמת חושב שאי אפשר להפריז בחשיבות העניין הזה. כשאנחנו מדברים על שינוי תרבות דיונית, אנחנו, מערכת המשפט, ממש בונה במרכאות האלה העניין של ניהול הליך מקדמי. אני כשופט תמיד אמרתי, וזה תמיד הרגיז אותי, שתיק לוקח לסיים 2:20. שנתיים זה עד שהתיק מגיע אליך, 20 דקות, הצדדים נכנסים, אתה מתחיל לדבר איתם, אתה שואל את השאלה המדהימה, דיברתם ביניכם וכולי, ואז הם מתחילים לדבר ביניהם וגומרים את התיק תוך 20 דקות. עכשיו זה עבר לעורכי הדין. אגב, במקור, כשמשה גל חיבר את התקנות, הכוונה הייתה שלא תוגש תביעה, לא תוגש תביעה לפני שעורכי הדין דיברו ביניהם. לשכת עורכי הדין נעמדה על הרגליים האחוריות, והיום זה מרוכח יותר, דהיינו, אחרי כתבי הטענות, עורכי הדין ייפגשו ביניהם, אתם גם תראו, ואני חושב שדובר על זה, תקנה, יש לנו תקנה 38 וכולי, צריך לדווח לבית המשפט מה נעשה, צריך לדווח על זה עם טופס מסוים, כל הדברים האלה. אני נשאלתי דווקא על ידי עורכי דין שהבינו את זה בצורה הרבה יותר קיצונית, הם חשבו שהדיון המקדמי אמור להיות משהו כמו הדפוזישן האמריקאי של גביית עדויות וכל הדברים האלה, לא, הכוונה היא לא, אבל הכוונה היא בהחלט לדיון רציני, בטופס כתוב איזה הסכמות, איזה צעדים, ננקטו לצמצום יריעת המחלוקת וכולי וכולי. כן. לפני שמגישים תביעה. גם
בדיוק, אבל בדיוק, בארץ זה לא התקבל. זה נתקל בהתנגדות מאוד מאוד גדולה, וזה היה במקור של משה גל. מה? בטיוטה הראשונית. כן, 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 אני אומר, אבל זה בוטל. אגב, על חשיבותו של הדיון המקדמי ראיתי רק לפני כמה ימים פרסומת בנבו. מישהו ראה את זה? הייתה פרסומת בנבו שכבר יש מישהו שמציע לארגן את הדיון המקדמי ולקדם את הדיון המקדמי. זה אתם? לא, באו אליי. אז אני ראיתי את הדבר הזה, אמרתי, נו, אז הדיון המקדמי כנראה, אבל אני מקבל מה שאמר השופט גרוניס, מה שאמר הנשיא גרוניס, שצריך אולי לקרוא לזה שיח מקדמי, צריך למצוא אולי איזה ביטוי באמת יותר טוב, כי דיון מקדמי וקדם משפט, זה יכול לבלבל. אז הנושא, זה הנושא השני, שאנחנו באמת תולים בו תקוות לשינוי תרבות הדיון. הנושא השלישי הוא הבקשות, ולא הרבה עורכי דין לא שמים להבחנה בין בקשות לבין פניות, פניות זה עניינים טכניים. עכשיו בתקנות החדשות יש שינוי מאוד מהותי שאנחנו עומדים עוד פעם לפתוח כנראה ויכוח עליו בוועדת סדר הדין אזרחי, וזה העניין של עוצר בקשות. בעיניי זה דבר מאוד מאוד מהותי. העובדה, תחשבו על השופט על פי תקנות תשמד. העומס, תבינו, העומס על השופטים הוא עצום, באמת, כל מילה שאני אומר היא מיותרת, אבל תחשבו על שופט שלום שיש לו מאות מאות תיקים, אני לא אשאל כאן את השופט חפקין כמה תיקים יש לו במלאי, אבל זה מאות תיקים. ואז מה קורה? א', גם שופטים רואים שיש משהו בסל המשימות, אז זה, יש את האובססיה הזאת לנקות את הסל. עכשיו מה קורה? יושב שופט על תיק, הוא מקבל בקשה צנועה מאוד, צד רוצה פשוט שהצד השני יענה על שאלה 234 בשאלון. אני נוהג להגיד, כמו שאומרות הפולניות, מה ביקשתי? תקנה, שאלה אחת, 234, מה זה? אבל מה זה מבחינת השופט? עורכי הדין לא רואים אותו. השופט, בשביל להבין למה צריך לענות על שאלה 234, צריך להיכנס לתיק, לקרוא אותו, להבין מי נגד מי, ואז לראות את החשיבות של שאלה 234, ואז הוא נותן החלטה מלומדת. סיים את זה, אחרי שבועיים מגיעה עוד בקשה לפי תקנה 240 הישנה, וכמובן לא לשכוח את 241(ג)(1) שצריך לחכות גם לתשובה, לתגובה וכל זה, תמיד הרבה פעמים שופטים שכחו את זה, על כל פנים, ואז מגיעה עוד בקשה אחרי שבועיים על אותו תיק. אין סיכוי שאחרי שבועיים שופט השלום עם מאות תיקים יזכור מה היה לפני שבועיים, תשכחו מזה, אי אפשר. ואז הוא צריך עוד פעם לקרוא, ועוד פעם לתת החלטה, וכמובן אם זה החלטה על גילוי מסמכים, אז השופט, שגם צריך להראות שהוא חייב להקדים ולהגיד, חשיבות גילוי מסמכים, והפסיקה דיברה גישה ליברלית וכו', ועוד פעם להתחיל לפרט וכו'. אנחנו רוצים להפסיק לזה. הרעיון של התקנות, תרכזו את כל הבקשות, באמת אותן בקשות בתקנה 49 שאפשר להגיש אותן בכל עת, תרכזו את כל הבקשות, תתמצתו אותן, תביא אותם לשופט, השופט, בהחלט זה מחייב את השופט לקרוא טוב טוב את התיק, להכין את עצמו טוב טוב לקדם המשפט, ואז הרעיון הוא שבקדם המשפט, מה שהוא יכול, הוא יכול להגיד, הוא אמור להגיד, תענה על שאלה 1, 7, 9, 11, תיתן את המסמכים האלה והאלה, בלי לכתוב החלטות מלומדות, פשוט לתת על המקום, אני בשעתו כתבתי החלטה כזאת, שזה מה שרצוי לעשות, אבל כוחה של החלטה הוא לא כמו כוחם של תקנות, ואני חושב שהעוצר בקשות הזה הוא מאוד מאוד חשוב מבחינת מערכת המשפט, ועדיין כמובן לשופט, גם לפי התקנות האלה, יש שיקול דעת. אם הוא רואה שיש כאן שאלה סמוכה של גילוי, מסמכים, חסיונות וכו' וכו', יכול להגיד סטופ, תגישו את זה בכתב, אני אתן החלטה מושכלת ורחבה יותר בכתב. כלומר, אנחנו נותנים את האופציות לשופט שוב לנהל. אז זה המוסד השלישי. המוסד הרביעי הוא המזכיר המשפטי, השומר הסף מהשופטים למזכירים המשפטיים. אני יכול להגיד לכם שזה חולל סערת רוחות אצל עורכי הדין. אני שמעתי גם פוליטיקאים נכנסו לעניין ואמרו, מה פתאום המזכיר המשפטי צריך להיות מישהו שעבר את הוועדה למינוי שופטים. על זה אמרתי דברי הבל, פשוט דברי הבל. מי שאומר את זה פשוט לא מבין מה התפקיד של המזכיר המשפטי. אגב, דיברו על זה כבר באותה ועדת שלדור של משרד האוצר והנהלת בתי המשפט. הרעיון הוא באמת עניין טכני, תפקיד טכני, נועד להוריד מהשופט כל מיני מטלות. בכלל, אם אנשים היו יודעים איך שופט עובד, לשופט אין שום דבר, אין צוות מסביבו. כלומר, לכל עורך דין מן השורה יש מזכירה. לשופט אין מזכירה.
אין לו שום דבר. מה שיש לו זה הקלדנית. והקלדנית, אם הוא ביחסים טובים איתה, היא מוכנה לעשות כמה דברים, לנהל קצת, לנהל את האולם וכו'. אני הייתי תמיד מבקש מהקלדנית שלי להיות ב-8:28, אם הדיונים מתחילים ב-8:30, להודיע לי מי נמצא, כל הדברים האלה. זה לא בדיוק התפקיד של הקלדנית. אגב, תמיד הייתי אומר לה להיות ב-8:28, להודיע, ואז ב-8:29, דווקא אז היא הייתה נזכרת בקפה שלה. זה היה מעצבן אותי. ואז היא הייתה הולכת להביא את הקפה, ואז הייתי צריך להתחיל ב-8:31. אבל בקיצור, לשופט אין שום צוות עזר סביבו. אז לפחות המזכיר המשפטי נועד גם לנקות כמה מטלות דיוניות מהשופט, בבחינת מי שיושב על השער, מסנן דברים, יש כאן כתבי טענות שלא הוגשו כדין, האורך וכולי. בקיצור, אנחנו נראה איך העניין של המזכיר המשפטי יעבוד בהמשך. אז ארבעת המוסדות שמניתי, והם ביטול של סוגי הליכים, דיון מקדמי, ריכוז בקשות, המזכיר המשפטי, אלה פחות או יותר עמודי התווך. יש כמובן עוד דברים מאוד מאוד חשובים. יש יותר דגש על עדויות בעל פה, על סיכומים בעל פה, כל אלה נועדו לפשט. עכשיו, העניין של תצירי עדות ראשית, תחשבו על ה... זה כבר הפך לכמעט, כל שופט היה מכתיב בקדם משפט, הוא אומר, התובע יגיש תצירי עדות ראשית תוך 30 יום, הנתבע יגיש תצירי עדות ראשית תוך 30 יום לאחריו, זה כמעט בלי קשר למה התביעה. אז אני תמיד מספר, ואני יודע שזה קצת משעשע, אבל תמיד אני נזכר בנוסטלגיה בימים שלי באקו. היו לי כל מיני תביעות שאני קראתי להם, התביעות בחרוזים, כי זה על פי רוב תביעות פלטד כאלה, שהתובע בא ואומר, את הדלת המכונית פתחתי, בחגורת הבטיחות הסתבכתי, נפלתי, נחבלתי, צעקתי, לבית החולים באמבולנס הוחשתי, והנה תביעה הגשתי, מה שנקרא תביעות בחרוזים, ואז כמובן חברת הביטוח באה ואומרת, מה פתאום, זה לא תאונת דרכים, הוא נפל מהסולם והכל. זה תביעות ששופט צריך לחסל תוך זמן קצר, אבל מה שחשוב כאן זה המהימנות, אז במקום שהתובע יבוא ועורך הדין יכתוב לו את התצהיר בדיוק, אז תיקח עוד 10 דקות, תשמע את התובע בצורה אותנטית, בלי שמישהו כתב לו את התצהיר, כי זו תביעה שאתה צריך להכריע בשאלה של מהימנות, הוא נפל מהסולם או שהסתבך בחגורת הבטיחות, יציאה, כניסה ויציאה מרכב על פי חוק הפלטת, כן או לא. אז יש תביעות כאלה שבאמת זועקות ללא תצהירי עדות ראשית, אלא שמיעת עדויות, ואותה דבר סיכומים. צריך לשנות את הדיסקט בעניין הזה. אני זוכר שאני הייתי מבקש מעורכי דין, טוב, סיימנו את הראיות, תסכמו. הם פשוט נדהמו, עורכי הדין, נסכם? אבל, ואז זה מתחיל. אבל אין לנו את הפרוטוקול. לפני 2 דקות הוא סיים את החקירה, אין לו את הפרוטוקול, הוא לא זוכר. טוב, אז תמיד אני אומר לשופטים, בסדר. אז הקלדנית, תוציא את הפרוטוקול. אתם רוצים גם לעיין הפרוטוקול? קחו 30 דקות, שבו בחוץ, תעיינו, תכינו את עצמכם. מקסימום, מה קרה? יש הרבה תביעות פשוטות שראוי, רצוי, לסכם בעל פה, ואז אנחנו מצפים מהשופט שגם ייתן פסק דין מהיר וכולי. באמת, דרך אגב, הייתי אומר כמעט הטענות הפוליטיות הייתה, רגע, אתם דורשים מאיתנו עורכי הדין כל כך מהר, כל כך הרבה, אז מה איתכם? הרי יש את העניין של שופט ייתן פסק דינו תוך 30 יום, זה הפך לאות מתה, אז בסדר, אז נכנענו והוספנו את התיקון שבאמת בערכאה הדיונית אמור שופט לתת תוך 90 יום. אז שוב, אני אומר, אני התנגדתי לזה, ואני זוכר שניסיתי לשכנע כל מיני פיגורות כאן, לא לעשות את זה, כי לדעתי 90 יום זה יותר מדי לתיקים מסוימים. יש תיקים שאני מצפה, סיכום בעל פה, תעשה את זה מיד, לתת פסק דין אחרי 90 יום זה לא טוב. על כל פנים, היום זה 90 יום, אבל אפשר להאריך בהודעה לנשיא וכו' וכו'. אז אנחנו באמת השופטים אולי נבחן כאן על פי התוצאות ונראה אם פסקי דין, ואני מקווה שפסקי דין בתביעות פשוטות יינתנו מהר יותר. אני אישית, ואנחנו גם מנסים במרכאות לחנך ולהדריך את השופטים, לתת גם פסק דין על אתר מהדוכן, אז הוא לא יהיה מלוטש במיוחד, ואנחנו גם אומרים ששופט יכול לתת פסק דין על הדוכן, ואחרי זה להגיד לצדדים, תקבלו ורסיה קצת יותר מלוטשת, נניח הוא לא זוכר איפה הלכת סוויסה, למרות שכל אחד זוכר שזה פדינוני 1 עמוד 515, נניח שהוא לא זוכר בדיוק את האזכור, אז הוא יעשה את האזכור אחרי שהם יצאו, יושב עם הקלדנית עוד 30 דקות וילטש קצת את פסק הדין וכו' וכו'.
עוד כמה חידושים קטנים חשובים בתקנות, שלמשל תיקון כתב טענות לא נותן תיקון אוטומטי לצד שכנגד, גילוי מסמכים כללי אוטומטי, כמה שזה חשוב, כמה שזה חשובה התקנה הזאת. כל העניין הזה שהיו מחכים עד לקדם משפט ראשון, ואז השופט מכתיב החלטה, צדדים, תצהיר גילוי מסמכים הדדי בין הצדדים תוך 30 יום וכו' וכו', די, זה נגמר, אתם מגיעים, כבר מגיעים לקדם המשפט אחרי שיש קודם כל תצהיר, יש מה שנקרא גילוי מסמכים אוטומטי, ככה זה דרך אגב על פי תקנות בית הדין לעבודה, כל הדברים האלה צריכים לעשות, זה חידוש של ממש ולדעתי חידוש מאוד מאוד חיובי. דבר נוסף, רציפות הדיון, מה שנקרא מיום ליום, בתקנה 64ב, לא כתוב מיום ליום, וזה נכון. אני זוכר שאני הייתי בערכאה דיונית, הייתי קובע שני חמישי, וגם עורכי הדין ידעו אצלי גם בשלום וגם המחוזי שמסיימים עד המוות. דהיינו, שני חמישי עד 20:00. זה כמובן היה גומר את התיקים, כי עורכי הדין היו נגמרים לפני זה. ועל כל פנים, זה מה שנקרא מיום ליום. דהיינו, תעשה את זה, כי זה סופר חוסר יעיל כשאתה קובע ביומן תיק ואחרי זה להמשך אחות, עוד 3 חודשים. אתה לא זוכר כלום. זה פשוט לא יעיל מבחינה דיונית. המצאה לחול, חידוש מרעיש למי שאוהב את התחום, לא צריך לבקש בקשת היתר להמציא לחול, אבל זה כן עובר דרך השופט, כי בית המשפט בסמכותו לקבוע את דרכי ההמצאה, וזה בעצם הביקורת והמסננת של בית המשפט, כי אם הוא רואה שזה בכלל לא ראוי להמצאה, אז הוא יכול לכתוב תקנה 167ב, לפסוק שזה לא ראוי. סעדים זמניים בגדול, הנה כאן פסק הדין של השופט סולברג, שאולי היה שם משפט, למרות שגם אני שם הייתי חלק מהרכב, אין חדש תחת השמש, זה משפט לא מוצלח, אני חבל שאני לא שמתי לב לזה בריל טיים, אבל זה דוגמה טובה, למה בסעדים זמניים אין מהפכות? התשובה היא כי הסעדים הזמניים שונו לחלוטין בשנת 2000, בתיקון בשנת 2000, בדיוק. בדיוק, לעומת מה שהיה בשנת 84, שזה באמת מכונית גרוטה שצריך להחליף אותה, אז את הסעדים זמניים, עוד לא מכונית גרוטה, להפך, מכונית יחסית חדישה, אז לא היה צורך פשוט לעשות רפורמה מקיפה בסעדים זמניים. מה השתנה עוד איזה ביאף בעקבות התיקונים של מה שנקרא ועדת עמית, אז הוכנסו כ-50 תיקונים, הרבה טכניים, אבל אחד התיקונים, ובחינתי הוא תיקון חשוב, וחבל שהנשיא גרוניס הלך, כי רציתי שהוא ישמע את זה, זה המסר של, שהוספנו בתקנה 1 את חקר האמת. זה מאוד צרם לי שאין את חקר האמת, ואני בהחלט רציתי להוסיף את המילה של חקר האמת. התיקון הזה, גם היום, וככה אנחנו מעבירים את המסר לשופטים, והשופט חבקין יודע שאני נתתי הרצאה לכל השופטים בארץ. היו 700 איש בזום, 700 שופטים בזום, וזה כמעט כל השופטים בארץ, ואני אמרתי להם, רבותיי, בואו לא נשכח, בסופו של דבר אנחנו שופטים. המטרה שלנו היא חקר האמת, ואנחנו צריכים לעשות צדק. התקנות זה כלי, זה כלי. ואם אנחנו מדברים על נוקשות, אז אם התקנות לפחות בניסוח הראשוני שלהם שידרו איזה קשיחות של 100%, אז אפשר להוריד אולי קצת את סף הקשיחות, ושוב אולי הנשיא גרוניס יחלוק עליי, אבל אני חושב שלכל שופט יש מה שנקרא את בלוטת יותר את החמלה, ככה אני קורא לזה. דהיינו, אנחנו לא שופטים באנגליה, מה שנקרא תנאי הארץ ותושביה, אנחנו לא שופטים אנגליים, אין מה לעשות. ואני חושב שזה לטובה. אז אם השופט גרוניס נתן את הדוגמה של פסק הדין עבדול עזיז, 6 מיליון דולר וכו', יש לה הרגשה ששופט ישראלי לא היה עושה את זה. לא היה עושה את זה. ולפעמים אתה יכול להתקל גם תביעה עם מחדלים לא פשוטים, אבל יש כאן מישהו שעלול להיות מסולק מביתו. או נניח יש דוגמה, מחדל של עורך דין, אבל יש ראיית זהב. ראיית זהב שמשנה והופכת את הכל. אז מה, אתה תמנע ממנו את זה? אז זאת שאלה, ואני לא חושב, אבל זה לא, כלומר במשרד בין הפקרות מלאה לבין קשיחות מלאה, אנחנו, יש עדיין גמישות מסוימת, וזה הרעיון של חקר האמת. בואו לא נשכח, זה כוכב הצפון שלנו כשופטים, חקר האמת, ולכן אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב כאן.
החלפת הדיסקט היא לא סיסמה, ובאמת כל מיני ריכוחים נועדו לרכך, הייתי אומר, את החששות של עורכי דין. נטען על ידי לשכת עורכי הדין שהרעיון שמאחורי התקנות שיהיו הרבה תביעות של רשלנות נגד עורכי דין וכו'. לנו כמובן אין שום אינטרס שיהיו תביעות רשלנות רבות נגד עורכי דין, יש לנו מספיק הליכים גם בלי זה. אז לדוגמה, אני אתן לכם, כל הנושא של המזכיר המשפטי ריקחנו, גם בגלל הפאניקה וההיסטריה של לשכת עורכי הדין. למשל, קודם כל יש תקנה 33ה שאומרת, בגדול, מה שלא קובל, לא קובל. אבל אם נניח, למעט אם המסמך המוגש הוא כתב תביעה שאי קבלתו עלולה להביא להתיישנות התביעה, אז דבר כזה, אז לא יראו את המסמך כאילו לא קובל. אז אם עורך דין הגיש בדקה ה-90, ממש בדקה ה-90 של התיישנות, והמזכיר המשפטי לא קיבל, הוא לא יפספס, הוא לא יפספס בגלל זה את ההתיישנות. סעיף 33 בית סייפה, גם עורך דין שהגיש כתב הגנה ביום האחרון, 60 יום, הוא הגיש ביום ה-60, אבל זה לא התקבל. זה לא התקבל כי הוא טעה שם במשהו שאולי היה צריך לטעות, נניח מספר העמודים הוא כפול וכו' וכו', המזכיר המשפטי דחה את זה. מה הוא יעשה? הוא לא הגיש כתב הגנה. יש לו 7 ימים לתקן, 7 ימים. בינתיים זאת הוראת שעה, כי אנחנו אומרים, עורכי הדין צריכים לאט לאט להסתגל ולהתרגל, וזה מקובל, וזה מקובל עליי, וזה בסדר. ייקח זמן לעורכי הדין להתרגל. והחשש של עורכי הדין שהשגה על המזכיר המשפטי תלך לשופט אחר, שלא מכיר את התיק, אז אנחנו קבענו בתקנות, מהרגע שהתיק משודח לשופט, השגה על החלטה של השופט, החלטה על השגה של המזכיר המשפטי הולכת לאותו שופט, כך שגם זה מונע חששות ששופט אחר נכנס לתיק של שופט אחר, אז לפחות השופט שמכיר את התיק ידון בהשגה. אחת הטענות באמת, וזה עלה כאן בדיונים של עורכי הדין, וזה המאמץ אני אומר לקראת קדם המשפט הראשון, הם טוענים לעלויות שקועות. דיינו, אנחנו משקיעים כל כך הרבה וכו' וכו'. אני חושב שזה כן משתלם, אם אתה מכין טוב את התיק, ואתה מכין טוב את כתב התביעה וכו'. אני זוכר, אני מעיד על עצמי, אוקיי, לא כולם חייבים להיות, אבל כשאני הייתי עורך דין, כשכתבתי כתב התביעה, כבר הסיכומים היו לי בראש. ידעתי מה נכתוב בסיכומים, ידעתי את כל ההסמכתאות וכו' וכו'. כלומר, אל תמהר להגיש כתב תביעה לפני שאתה מזקק לעצמך את העילה, כל הדברים האלה. על כל פנים, בוועדת עמית ביטלנו תקנה 62.2 שאני חשבתי שהיא מוגזמת, היא קבעה שבקדם המשפט כל צד צריך להגיש רשימה של מסמכים מתור תצהיר גילוי המסמכים שבכוונתו להגיש כראיה. חשבתי שזה מוגזם מבחינה להטיל על עורכי הדין כבר בקדם המשפט לדעת איזה מסמכים בדיוק הם יגישו. קודם כל כמובן שיש את העיקרון שזכותך להפתיע את היריב, אבל מעבר לזה זה קצת מוגזם לדרוש מעורכי הדין כבר בקדם המשפט שהם ידעו בדיוק איזה מסמך הם יגישו בחקירה, זה נראה לנו מוגזם. עוד שינוי היה מועדים, ונעשה כאן איזה סוג של תרשים לגבי מועדים. אני מציע לכל אחד שרוצה להכיר את התקנות טוב לעשות תרשים בעצמו. על כל פנים לנו יש איזה תרשימי זרימה כאלה, ואחד השינויים הוא שבמקור המועדים היו מקדם המשפט ומטה. בעקבות התיקונים בוועדת עמית, אז החלטנו שזה יהיה רגיל, דהיינו, כל המועדים ילכו מכתבי הטענות ומעלה, למעט דברים מסוימים שזה 20 יום לפני קדם המשפט שצריך להגיש. היום בוועדת סדר הדין האזרחי אנחנו גם עושים עוד כל מיני תיקונים במועדים. למשל יש משהו שהוא 20 יום לפני הקדם ויש משהו שהוא 14 יום לפני הקדם, אז אנחנו נעשה את הכל 20 יום לפני הקדם. על כל פנים המועדים צומחים מלמטה מהגשת כתבי הטענות, וזה מקל על עורכי הדין לבנות לעצמם את לוח הזמנים ולדעת איפה הם נמצאים בכל נקודת זמן. עוד מה שנושא, תקנה 60 ג' אולי זו תקנה ספציפית שאני אתייחס אליה, וזה גם משהו שאני ביקשתי להוסיף. אתם יודעים שעל פי התקנות הקיימות אין לנו באמת סנקציה אמיתית למי שמסתיר מסמך, לא מגלה מסמך. יש תקנה 114א שאומרת וכו', אבל זה לא סנקציה אמיתית. אז אנחנו הוספנו בתקנה היום 160 ג', הוספנו ממש סנקציה. אם מדובר במסמך המזיק לעניינו של בעל הדין, רשאי בית המשפט להורות על מחיקת כתב התביעה או כתב ההגנה לפי העניין, ואם לא, יורה על חיובו בהוצאות זולת טעמים מיוחדים. דהיינו, רבותיי, היום להסתיר מסמך, אתה עלול להסתבך קשות. יש כאן סנקציה, אפשר למחוק את כתב התביעה, את כתב ההגנה, ודווקא הסנקציה החריפה הזאת לטעמי מתכתבת היטב עם התיקון גם שביקשתי להכניס של חקר האמת. חקר האמת
זה יכול להיות טוב להקלה מסוימת ולאיזה גילוי מסוים של גישה ליברלית. אבל הסנקציה הזאת זה בדיוק ההפך, זו גישה קשוחה. אתה לא מאפשר לי לגלות את האמת כי אתה מחביא מסמך, אז מה שנקרא בשפה שלנו דיר בלק, יש כאן סנקציה מאוד מאוד רצינית על מסמך שלא לא גולה. בגדול, היום יש לנו ועדה מתמדת של סדר הדין האזרחי, כמו שאמרתי, בחלוף כחצי שנה זה בסך הכל בסדר, זו ועדה מתמדת שיש בה נציגים גם של, יש שלושה עורכי דין ויש אפילו, אני ביקשתי שיהיה עוד נציג של לשכת עורכי הדין כדי למנוע כל מיני טענות, יש לנו שופטי, יש לנו שופט שלום, יש לנו שופטי שלום, יש לנו שופט מחוזי, יש שופט בית משפט עליון, דהיינו מכל הערכאות, יש נציג של משרד המשפטים, ייעוץ וחקיקה, יש נציג של הנהלת בתי משפט, כלומר הוועדה עצמה אמורה לקלוט ולראות ולתכלל, לתכלל זה משהו שיועצים ארגוניים מאוד אוהבים את המילה הזאת, לתכלל את כל הבעיות ולנסות למצוא פתרונות ולתקן את התקנות מקום שצריך. יש לנו היום על הפרק כמה דברים, יש מה שנקרא תיקון חבקין, שזה על שם השופט חבקין, כלומר ייכנס סעיף שלם לגבי מה שאנחנו קוראים תביעות רכב, תביעות פח, בגלל שנאמר וזה נכון שעד היום זה עבד בסדר, אז צריך מאוד להיזהר לשמור על הפורמט המיוחד הזה של תביעות פח. אגב, לנו כמערכת משפט, אני פותח סוגריים, יש אינטרס גדול מאוד להוציא את כל תביעות הפח ממערכת המשפט. יש איזה כ-20 שופטים שרק מייחדים את זמנם לעניין הזה, שבסופו של דבר זה בין חברות הביטוח. ויכול להיות שאם זה לא ילך, אולי צריך לעשות את זה בכוח במרכאות, באיזה תיקון חקיקה, מה שיכול לחסוך לנו מצבת שופטים. הוצאות, דובר על זה, אז באמת... דובר על זה, אפשר לדבר על זה המון, לגבי ההוצאות. אנחנו בשלב זה החלטנו לראות איך הדברים זורמים. כלומר, עברה חצי שנה, זה לא מספיק זמן, אבל הערה אחת אני יכול לומר, באמת שמנו לב שיש שופטים, שתקנה 53 שמדברת על הבקשות, שבסוף כל בקשה זה מנדטורי, בית המשפט חייב לפסוק הוצאות, אלא אם כן יש טעמים מיוחדים, יש שופטים שלוקחים את זה יותר מדי לקצה, למשל בתביעות פלטד, במינוי מומחים, אז אם בית המשפט ממנה או לא ממנה מומחה, הוא מטיל הוצאות. זה לא מתאים. זה לא מתאים, ויכול להיות שאנחנו נכניס בזה תיקונים, או שאנחנו ננסה להעביר איזה מסר לשופטים. שאלת ההוצאות היא שאלה מאוד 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 סבוכה, ולא הייתי רוצה לקבוע מסמרות. אנחנו נראה איך שזה זורם בשטח. צריך לראות אולי איזה שנה, שנתיים, מה קורה בשטח כדי להגיע למסקנות כאלה ואחרות. זה בגדול, הייתי יכול להמשיך עוד ולדבר, אבל מסמלים לי כאן ורוצים לחלוטני מהבימה, אז אנחנו נסיים כאן וערב טוב, ותודה רבה גם למי שצופה בנו בזום, זה הכל.